מצאו תקופה לתקוע לך הסגר, והמצב אקספוננציאלית מידרדר. מה אני אגיד לך? בוא נראה. חצי עולם איתך בזה בכל מקרה. אם זה כואב, אז זה כואב. אולי תכתוב על זה עוד סטטוס, קצת תפרוק, תשפוך את הלב, או שתדבר איתי בזום. תשמע, היי מתן, מה קורה? מה קורה? שמעת שאנחנו מעל 2,000 חולים? בשוודיה פחות. אז מה עושים עם השנת בר מצווה? אני לא יודע, מה אפשר? תשאירו את זה לבנות, אל תדאגו. טוב, אני הולך למגרש. אני בא, אבל עד 5 אנשים. אני חושב שסגרו אותו. גם זה יעבור. טוב, צריך לעשות משהו. רוצות להיפגש? כן. מתי? עוד שעה כזה? סבבה, רוצות בבית עץ? כן. יאללה, ניפגש, ביי. השיעמום תראה בקרוב. יו, יו, זמן מרפא את הכל, מרפא את הכל, אם לא הכל את הרוב, וגם זה יעבור. וואי, חשבתי הבית עץ הזה הרבה יותר קרוב. כן, גם מה זה החום הזה? יובל בדרך? כן, היא כבר מגיעה. וואי, איזה כיף שהגענו. תעלי עד קודם. הגעת? כן. אלה כבר עלתה? וואי, איזה גבוה פה. איזה נוף. אוף, ההרפקה דאגה למחצלת. טוב, אני אעזור לך. יש לי משהו להגיד לכם. בנות, אתם לא מאמינות מה מצאתי. אתם זוכרות את המשימה הוותיקים? כן. שפגשנו אנשים מדהימים עם סיפורים ממש מעניינים. אז כשבאתי לעזוב, ראיתי על הכיסא שלי מעטפה, היה כתוב בה תודה על מפגש מענה, על ההקשבה שלך ועל טוב ליבך. יש פה משהו שעלול לעזור לך במצב של מגפה. יש פה מפה וכתב חידה. טוב, אנחנו צריכות לפתח את זה בכל מחיר. רק אם היה לי פה כדור כדורסל, הייתי חושבת יותר טוב. אבל, מה קורה? אמרו לי, הגעת הכול בזמן. אני רוצה לשאול אותך משהו. מה זה? מה יש לכם פה? זה מפה וכתב חידה שקיבלתי במפגש עם הוותיקים. זה הציל את העולם מהקורונה. אנחנו צריכים לפצח לזה. המפה כאילו מגיעה בערך למקום שהיה חלוץ בודד כזה. אני לא מבין למה יש שתי מסלולים שונים. כן, יש 18 קבוצות. לא הבנתי מה... זה הרחבה וזה הקיבוץ? לא, פה זה הרחבה. לא, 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 זה הבית חברות של טובה. אני חושב שהמפה מובילה בערך לאיפה שהיינו בחלוץ בודד. כן, אבל מה אנחנו מחפשים שם? נראה לי שסוג של צמח. איך הגעת לזה? ברקן! אולי פתאום הלכת לפחידה? אני נמצא כאן, איפה שעשינו את זה. ברקן! אבל איזה צמח אנחנו מחפשים שם? כאילו, יש שם לא מעט צמחים. ברקן! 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 זה הצמח שחיפשנו. ברקן! עד איפה? איתי, בוא. איפה אתם? חיפשתי אתכם. אז מה קורה? אנחנו חושבים איך לפתור את משבר הקורונה. וואי, נהייתי רעב יום מחשבות. אל תדאג, טלפון אחד ואתם מסודרים. הלו, ארז. אמרתי שאבא שלך פתח מסעדה חדשה. נכון, אני יכול לעבור. יש מצב, אתה מרגיל לנו כמה המבורגרים? אין בעיה. טוב, יאללה, ביי, תודה. אני יודע איפה נשארו עוד קצת ברקנים.
טלי, מה קורה? אני בדרך לבית עץ עם הברקנים ואני נפצעתי, אני אסביר לך בדרך. יאללה. תראו מה מצאתי בדרך. קמתי את הקרסול, עוד פעם, אבל הבאתי את הברקנים. לפי מה שכתוב כאן, צריך להפריד את הזרעים, ואז לקדוש אותם ולקבל את התכונות הרפואיות של הצמח. נו כבר, כמה זמן לוקח? אני רעב. אמרנו שיש שם בוגרים. אז זה גרנו. יש שם האכל האהוב עליו, זה המבוגר, שרים את היד. אלה, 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 lame the weak to afraid star the dreams that only came to pass them by stood in ward when he heard you came and shows me the face טוב, אז עכשיו שכולנו סביבים, איך מתקדמים מפה? השלב הבא זה להפריד ולקטוש את הזרעים של הברקן כדי לשים אותם בתרופה נגד הקורונה. סוכר, יש לי רעיון מעולה, כל מה שקשור להמשך המשימה קשור לנו הספורטאים. Yeah, that's all I got. אני לא מאמין, סגרו לנו את המגרש. טוב, יאללה, בוא נצפה. אוקיי, התוכנית היא כזאת, אנחנו הולכים להפריד את הזרעים מהברקנים. כדורסלנים, בואו! אנחנו הפרדנו את הזרעים, צריכים לקטוש אותם. אבקה בידינו, המשימה שלמה. הבאנו את ההפקה. או, מסוים. או, זה בול מה שהייתי קליף. קליף כדי נודע. עדיין חסר משהו. באמת כתוב שצריך עוד משהו. צריך... אוכמניות יער טריות, אבל זה בכלל לא העונה שלהן. יש המקום היחיד שאני חושב עליו שיש זה שוודיה. שוודיה? מה? מה קשה שוודיה? איך נגיע לשוודיה? אני יודע, מתן גר בשוודיה, אני אתקשר אליו. הלו? מתן, אתה יכול לשלוח לנו אוכמניות משוודיה? כן, אני אצא לכתוב אוכמניות כבר עכשיו. ביי.
וואלה, באמת טריות. ככה, גולי. תודה. בואו נקרא למנים שיצאו לגלל העולם. ערב טוב צופים יקרים, הרגע אליו כולם חיכינו לו קרה. מרגש, משמח ומסחרר. אי שם בקיבוץ קטן, כפר הנשיא, שבגליל העליון, קבוצה מיוחדת מאוד, כיתת ברקן, פיצחה את נוסחת די לקורונה. על ידי מרקחת מדויקת של צמחים ופירות, חבורת ברקן, עוד לפני עלייתם לכיתה א', אפשר היה להבחין שזוהי קבוצה מופלאה עם פוטנציאל אדיר. מאז עברו 7 שנים, ובשנה החולפת היו הנערים והנערות עסוקים במילוי משימות בר המצווה שלהם, אשר הכשירו אותם לבגרות והביאו אותם ללא ספק להישג הגדול מכל, פתרון קורונה עולמי. אז בואו נציץ יחד בשנה המיוחדת של כיתת ברקן 2020. Let me tell you a story. When I was young, I had dreams of glory. Oh, these mistakes seem to come like a flood. Until my days, they were done. Feel like wishful thinking. Pick myself up and move to the beat of my heart and my soul. Sing a song for the dream.